כי אם בן אדם בא ואומר התורה, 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 רוב האנשים בדור שלנו לא מבינים בדיוק מה זה תורה. אומרים, הרבנים אומרים, אמרו זה, אבל זה לא ממש הוכחה מבחינתם. ברגע שאומרים להם כל הפרפסיכולוגים בעולם הוכיחו שיש חיים אחר המוות, ואז רואים את כל מה שהם אמרו, ואז מביאים את הכל ורואים שבעצם הכל כתוב בתורה ובקבלה, אז זה מאוד מרשים. למשל, אדם, אני יודע מה, איזה אמריקאי שגדל באמריקה, הוא בכלל לא מבין מה זה יהדות. הלך לבית ספר של גויים, כולם שם גויים, יודע שקוראים לו כהן, לוי, אני יודע, רוזנבלום, אבל לא יודע בדיוק מה זה יהדות, לא מבין כלום בזה. מבחינתו להתחתן עם גויה, הוא לא מבין מה זה כשר, אם תשאלו אותו על ברית מילה, גם זה לא אכפת לו. פתאום הוא בא, רואה הרצאה כזאת למשל, וזה קורה לי כל הזמן, אני אומר לכם את זה מניסיון, איך אומרים, הוא מקבל הלם טוטלי, כי פתאום כל התוכניות והמחשבות שלו, הכל ברגע אחד משתנה, הוא בכלל חשב, חיים תקופה, מתים, הכל נגמר, אין אמת, אין יהדות, הכל שטויות, כל הדתות זה בלוף, ככה הוא חשב. פתאום הוא רואה הוכחות מדעיות, ואחר כך הוא גם רואה שכל זה היה כתוב ביהדות כנגד כל הסיכויים, בדור שאף אחד לא ידע את הדברים האלה, ואז הוא מאוד המום. אז מה השלב הבא? חלק מהאנשים מאוד מתפעלים, למחרת חוזרים לשגרה והכל הלך. כן, מילאת המים עד הסוף, בסוף הדלי נשפח ונגמר הסיפור. אבל בערך 40% בערך, זה מאוד מפריע להם. מה פירוש? לא מפריע מלשון שלילי, מלשון חיובי. אומרים, רגע, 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 אני היום בן 40, אני בן 50, אני בן 20, לא משנה, כן? ואם באמת לא הייתי רואה את ההרצאה הזאת, כל החיים שלי היו טעות אחת גדולה. זה הנקודה פה. הייתי חי עד גיל 70, חושב שהיום אני אמות, כותב לבן שלי, שרוף אותי, שים אותי בצנצנת על המדף, כמו שהרבה יהודים אמריקאים כותבים בצבא, ובסוף, מי יודע איזה סבל הייתי מביא לעצמי, וזה עוגמת נפש מהבורות שלי, לא טיפשות, בורות. מה ההבדל בין טיפשות לבורות? טיפש זה אדם שנולד טיפש. כמה שתלמד אותו, המוח שלו לא חד, הוא לא יכול להבין, לא מבין עניין מתוך עניין. כל דבר צריך לחזור 4 פעמים, והוא גם שוכח. זה סימן של טיפש. יכול אדם להיות גאון גדול, והוא בור גמור ביהדות. אין לו בכלל מושג. אני, יש לי בן דודה שהוא שופט גדול בבית משפט בחיפה. אני זוכר לפני הרבה שנים, היה ויכוח בינו לבין הרב נוי גרשל, במלון דבורה בתל אביב. ואחרי כמה דקות הוא ויתר על הוויכוח, ושיצאנו במעלית, שאלתי אותו, מה, זהו, נכנעת כל כך בקלות? אז הוא ענה משפט חכם, אמר, אין לי את הכלים להתמודד איתו, הוא בקי בחומר שלו, אני בקי בעריכת דין, אז הוא היה עורך דין עדיין, אני בקי בעריכת דין, אני בקי בדברים אחרים, אין לי ידע ביהדות, מה אני אעשה מעצמי ליצן? אבל תראו, אני אומר לכם דבר שאני מוצא במשך 15 שנה, אני מדבר כמעט כל לילה, לפעמים פעמיים בלילה, לפעמים ביום גם, בבתי ספר, וחוץ מהאינטרנט ומהפייסבוק ומכל האימיילים ומכל הדיסקים, זה מסה של עבודה. וראיתי כבר 10,000 אנשים פנים בפנים, שלא לדבר דרך המדיה, ושאלתי את השאלה הזאת 100 פעמים. שאלתי את כל המתווכחים למיניהם אם התורה אמת, אם היהדות זה דת הנצח או לא. אלה שלא מתווכחים, אין לי עניין איתם, הם יושבים ושותקים ושומעים, זהו. אני גם לא תמיד יודע מה עובר להם בראש. אבל אלה שמתווכחים נגד, מערערים, מטילים ספק, מגדפים, אז אלה אני תמיד שואל אותם, רק שאלה אחת, וגם השאלה הזאת נוגעת לכל אחד מכם. אני שואל אותם שאלה פשוטה, עם יד על הלב. יש כאן מישהו בחדר, אני שואל בכל הרצאה כמעט, יש כאן מישהו בחדר שקרא את התורה פעם אחת בעיון, מתחילתה עד סופה, לא 20 פעמים, לא 200 פעמים ולא 20,000 פעמים, כמו שיש יהודים שקראו את זה כבר 20,000 פעמים. אני מדבר פעם אחת בודדה, ורק לא להבין סודות, לא להבין דילוגים, נבואות, מפרשים, קבלה, פורגן הבעדת, לא מדבר על זה בכלל. רק פירוש מילולי של כיתה א', מה שמלמדים אצלנו בישיבה בכיתה א', אדם נגיד בן 40, לא משנה מי הוא, כן? שואל אותו, תגיד, אתה עכשיו מתווכח, מגדף, מנעץ, יש לך כל מיני דעות בכל מיני נושאים ביהדות. בסדר, שמעתי. שאלה רק יש לי אליך כדי שנדע מאיפה להמשיך את הוויכוח. פעם אחת קראת את התורה מתחילתה עד סופה ואתה מבין את הפירוש המילולי של כל משפט? אז הם אומרים, אני אומר להם, אבל עם יד על הלב, בלי שקרים. הם אומרים, לא,
אני אומר לו, תראה, אתה שמעת איזה דרשה רבע שעה באינטרנט, שמעת איזה חצי קלטת, שמעת קצת בחדשות, שמעת בטלוויזיה, שמעת מאיזה דתי באוטובוס, צירפת את הקצת ששמעת, יש לך ידע בשביל 20 דקות לדבר. אתה עכשיו בא, מתווכח עם אנשים שיש להם מסורת של העברת מידע של 3,320 שנה בכל העולם, גדולי הפילוסופים, גדולי הגאונים, התעמקו בזה 70-80 שנה בלי הפסקה, לא היה כלום בחיים, לא היה חשמל, לא היה מכוניות, לא טלוויזיה, לא רדיו, לא היה ספורט, כלום. לא היה כלום לעשות, כל אדם שהיה לו קצת שכל, במה הוא עניין את עצמו? בלחלוף פרות? בתורה. זה היה עבודה של אנשי העמך, האנשים החכמים, במה התעסקו? לא היה רופאים באוניברסיטה, דוקטורים, ארכיטקטים, כל זה לא היה נחלת עם ישראל, זה לא היה לנו. מה עשו כל החכמים? ישבו ועמלו ביהדות, בפילוסופיה, מהבוקר עד הלילה, גדולי הגאונים קיימו את כל המצוות, וכתבו על זה טונות של אינפורמציה. ואתה בא, בקושי יש לך רבע שעה של לימוד, וכותל את כולם, מבטל את כולם, למה הדבר דומה? עכשיו אני הולך לכנס של מנתחי מוח, נגיד בפלורידה עשו, הזמינו את כל הדוקטורים המומחים לניתוחי מוח, יושבים שם כל הגאונים הכי גדולים ברפואה, ואני בא לשם, מתפרץ לקונבנשן, לאספה שם, בישר, אתה אפס, אתה לא מבין כלום, אתם בורים, אתם פרימיטיביים, הציוד שלכם לא שווה, אתם בכלל לא מבינים מה זה מוח, זה צריכים בכלל מלמטה, לא מלמעלה, למה אתם חותכים מלמעלה? אני יכול להראות לכם שאם פותחים מפה זה הרבה יותר טוב, סתם, נותן להם נאום. אחרי כמה דקות מישהו הרגיש שאני בלופר, זה כמו במשחקי פוקר. יש לו פני פוקר, אבל בסוף מישהו קולט אותו, הוא עבוד. אז פתאום קלטו שאני סתם איזה בור. אז אחד אומר לי, רגע, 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 מי אתה בכלל? אתה דוקטור? תראה תעודה. איפה למדת? מי היה הפרופסור שלך? כמה ניתוחי מוח עשית? בתוך 10 שניות בועטים בי מהחלון, ואני כבר לא יצא 20 שנה מהבית, מהבושות. למי עשיתי בושות? לעצמי, מה אתה בא מתרברב? זה הגמרא אומרת, איסטרה בלגינה קיש קיש קריה, בארמית. מה הפירוש? תרגום. שיש אדם מלא בחוכמה, אין לו שום מוטיבציה להרשים אף אחד בחוכמה שלו. יש איזו נקודה בחיים שהוא כבר עייף מזה. בהתחלה הוא מתלהב, הוא בא למקומות, עושה קצת רושם, אם זה המידה שלו, מידת הגאווה, עושה קצת צלצולים. יש איזו נקודה שכבר הוא אומר, מה אני בכלל תורח עם העמחות האלה להראות להם את הגאונות שלי? זה בכלל לא הליגה שלי. שיגידו מה שרוצים, נגמר. אבל אלה שיודעים בקושי דבר וחצי, הם 70 שנה מצלצלים בכל מקום. זה כמו מטבע בקופת צדקה. מטבע של אגורה אחת. כמה רעש זה עושה? אבל שהמטבע מלא במאות דולרים, זה לא עושה שום רעש. זה חז"ל נתנו כהדמיה לאדם שהוא ריק מתוכן, אבל במעשים שלו ובהתנהגות שלו הוא צועק, תנו לי תשומת לב. כל הזמן, בכל מצב. יש אנשים בכלל באים להרצאות בכלל לא בשביל לשמוע. הם מראש כבר אטומים. הם באים להשמיע.